טרוריסטי! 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 אמרתי לך שאני שומעת יריות! זה הבא, הבית פתוח! תדגור את האוטו. הם היו כמות של איזה 10 מחבלים. רצו הירי, מספר פציעות ירי, שתי רגליים. מה שעשינו זה פשוט להימלט על החיים שלנו, הצ'אנס האחרון, הסיכוי האחרון. בבית הזה הרגו אישה וגבר, פה גם נפל בחור. פה הנה גם, פה נפל בחור. אתה אומר שכונה כזאת קטנה קיבלה מכה, ממש מכה, אז אני לא יודע איך אני אחזור לגור פה. שכונת מישור הגפן בעיר אופקים היא דוגמה חיה לתכנון המוקדם של מתקפת החמאס. שכונה קטנה עם בתים בלי ממדים, שכונה מעגלית שיש לה שלוש כניסות אבל רק יציאה אחת, שהפכה באותה השבת למלכודת מוות. יש פחד, יש באמת, שאתה נכנס לשכונה הזו, וכל השכונה היה בגופות. זה בשכונה קטנטונית הרגו שם קרוב ל-21-22 אנשים. ויקטור רחמילוב גר עם משפחתו באותה השכונה. הוא לא דמיין שהמצלמות שהתקין במכוניתו יתעדו דקה אחר דקה את מסע גבורתו וההצלה של ביתו מתופת האש. אתה בא למקלט והוא סגור. זה היה סגור, זה. דלת הזאת. כל האנשים עומדים פה. פה איזה 15 איש, ובצד שני אותו דבר. היה גם כמה אזעקות רצופות. וכשלרגע הייתה רגיעה, אבא אמר, אני חייב להוציא אתכם מפה. אני חייב להוציא אתכם מפה. אני הייתי כל כך בלחץ, אמרתי, בבקשה, תיסו אתם. אני אסע אחריכם, תיסו, בבקשה, אבא שלי בהתחלה התעקש. אני בכל זאת לא הסכמתי, הייתי כאילו בכל כך בלחץ, גם מה הקשר הזקה? בשלב הזה זה רק מהטילים, זה הזקות, נכון? כן, הזקות. עדיין אין מחבלים, עדיין אתה לא רואה אותם, לא שומע אותם. בהחלטה שתתברר בהמשך ככזו שהצילה את חיי משפחתו, ויקטור מחליט לקחת את אשתו ובת נוספת לצד אחר בעיר, שם מתגוררת סופי, האחות הגדולה, לה יש מרחב מוגן בבית. יחלפו רק 5 דקות, הם יקבלו שיחת טלפון מבועלת מנטלי שנותרה מאחור. פתאום נטלי מתקשרת ובוכה וצועקת בטלפון, אבא, אמא, יש פה ירי בשכונה. אני מוריד אותם, אני עושה פרסה ואני נוסע. ואז ממש 2 דקות אחרי שהם נסעו, אני מתחילה לשמוע צרורות של ירי. אל תדאגי, אני על הדרך, אל תדאגי, אני איתך. פה אני נכנס, ופה אני רואה פה 3 חבר'ה, ופה 4. והם יורים עליי. אני מקבל את הכדור ביד, אני מקבל כדור ברגל וכדור פה בחזה. זה כבר בתוך הנסיעה, ואני ממשיך. אני הבנתי שזה מחבלים, והם פה גם. טרוריסטי! אני צועק לה פעמיים, טרוריסטי, טרוריסטי, אבל היא אומרת, מה, במחבלים? אמרתי, כן, מחבלים, תעלי לאוטו. פריגי מושינו! פריגי מושינו, טרוריסטי! פריגי! פריגי מושינו! מושינו! פרידה, תקרית! מושינו! מחבלים? טרוריסטי, טרוריסטי! אמרתי לך שאני שומעת יריות, אבא, הבית פתוח! זה בית ירונדה. סטוי. בוא נה, אני טרוריסטי. אבא! Стой. Аба, аба, дай пись на дорогам. Стой. Езжай отсюда. Стой. Звони мечтару. Они меткошеры. Скажи лихова крамим, михаблим. Аба, альти тебе, кшеры. Топ. Я не мацлю, что меткошер на мечтару. Топ, ляж вот сюда, ляж. Тавили по телефону. Ой, все. О, убили женщину. Аба, ты брах, аба. Аба, убежай! Попали в машину. Аба, вы что, кто-то есть?
Да, да, да. Стоп. Вот они. Папа, ты с собой обойта. Альма, не фалю, ты только обойт, бо. Куда убежать? אבא, בוא לתוך הבית. מוקפים במחבלים מכל פינה, ויקטור צריך לקבל עכשיו החלטה גורלית. להמשיך בנסיעה ולהסתכן במפגש ישיר עם המחבלים, או לרדת מהמכונית עם נטלי, ולקוות לנס. אני מבין שאם אנחנו נשארים בתוך האוטו, שנינו גמורים. הם יוצאים מהרכב, ובתוך שניות מגיע המחבל, ופותח לעברם בירי מסיבי. תגבור את האוטו. Выходи с машины, домой нельзя, они там, на нашей улице. Папа!